המחלה השבועית. הריני להזכירכם שאני ראש הממשלה. בתחילה אשא נאום אל שכנינו הערבים. אהלן וסהלן, כיף חלה, וואחד חומוס, שוקרן. רבותיי, ניסיתי וניסיתי, ואני לא יכולה למצוא בעצמי שום פגם. 71 שנה אני בודקת את עצמי, ואני מוצאת בי צדק שכזה שאלוהים ישמור. ואני אומרת לעצמי, אל תצדקי יום אחד, הרי בן אדם זה רק בן אדם. מותר לו לטעות פעם, זה טבעי, זה נורמלי. אבל לא, אני קמה בבוקר וצודקת. ואופס, אני קמה בבוקר ושוב צודקת. ואופס, וצודקת. אופס, וצודקת. יום אחד הלכתי לנעמם. אמרתי לעצמי, אולי אעשה שטות מתוך נמנום. אז עשיתי שטות מתוך נמנום. מצאתם לכם מי שתעשה לכם שטות מתוך נמנום. אגב, אני ראש הממשלה, ואתם לא. ובמקומכם הייתי סובלת מזה. תודה. אשתי, אבי, אמי, וכל יתר מכריי ולידיי מודים בפה מלא שאני יותר מזבוב. הם אומרים שכל ניסיון ההשוואה ביני לבין זבוב הוא מגוחך. די לשם הדוגמה שלא צריך להאמין אותי לצדו של זבוב כדי להיבחר שהוא נופל ממני בכמה וכמה תחומים חשובים. אשתי טוענת שאפילו אם הייתי גמד, מה שאינני, גם אז הייתי גבוה וגדול מזבוב. אין טעם להצטנע, היא צודקת בהחלט, ואני יכול לישון בשקט ובנחת, מתוך ידיעה שבכל מקרה אני יותר מזבוב! די מזכרתי את העובדה שאני יכול למרוח זבוב באצבע אחת בלבד. אני במהלך חיי לא אהבתי זבוב אחד ולא שניים. ולדעתי, לאדם צריך להיות סיפוק מאוד גדול מהעובדה שאינו זבוב. יודעים מה? הייתי גם רוצה לרמוז על תחום האינטליגנציה ב2-3 מילים. אני נוהג במכונית. מעשה שגרתי יומיומי. האם הזבוב יכול לנהוג במכונית? האם הוא? טוב, כאן הזבוב יכול לבוא ולטעון שאם יושב על שהוא קטן מדי לנהיגה במכונית, ואם יושב על כיסא הנהג, לא יגיע אפילו להגה. טוב ויפה. אבל למה הזבוב לא בנה עצמו מכונית קטנה שתתאים למימדי גופו? האם הזבוב יודע בכלל מהי מכונית? האם הוא חשב על מכונית? גבירותיי ורבותיי, כשאני יושב על בית הכיסא, אני לא מחטט במה שיוצא לי מלמטה. לא רבותיי, אני לא זבוב. אני יושב וקורא עיתון. ואם יבואו ויטענו כנגדי, שאף על פי נחיתותם, זבובים מתרבים בקצב מהיר משלנו, לא אכחיש. ואם יבואו ויטענו כנגדי, שהם יכולים לעצבן אותנו ולהעביר לנו טיפוס המים, גם זה נכון. ואם יבואו ויאמרו כנגדי שהם מקיפים אותנו כמעט כל עבר בכל רגע נתון, גם זה נכון גבירותיי ורבותיי. אבל הם בחיים לא הגיעו לאיכות האנושית שלנו. את שבועתנו את הקשר טיפת הדם האחרונה, את הקשר שלנו לאדמה הזאת, את שבועתנו הלאומית. בבוקרי שבת, כשאנו קמים בבוקר בשעה מאוחרת, אשתי מניחה את ראשה על כתפי, לא יוצאת מבטה בספוגית החלון, ורואה זבוב, יושב ומנפנף בכנפיו. היא מצחקת עליי ואומרת, זבוב זה בעלי יקר, תראו תוך ימים ספורים, בעוד שאתה תמשיך לחיות לתפארת מדינת ישראל ולפרנסת ילדינו, ותתעלה השיער. אני מצחקת אליה ומשליך את הקר שלי אל עבר הזבוב. לרוב אינני פוגע, משום שעודני מנומנם. אבל לפעמים כשהקר פוגע בזבוב, ואני רואה אותו צונח לשולי הווילון, או אז. מתחילה אשתי לבכות, ואז אני שואל אותה, למה את בוכה אשתי היקרה? והיא עונה לי, או בעלי,
אני בוכה משמחה, מזה שמנחה זבוב. ואז ההתרגשות תופסת. מכשול אדיר של הכרת תודה, יחסו של אלוהים אליי. ואז גם אני מתחיל להתהפך. אני מתחיל לבכות. ואני שומע את ילדינו מטוטלי השיער מצטרפים אלינו. ואז כולנו, משפחה אחת בוכייה, חבוקים, זולגים דמעות, מועטטים מאושר ומשביעות רצון. או כמה שאנחנו לא זבובים. לא זבובים נפלאים של בתינו! וואו, איזה עלוב. מה אתה צועק עליי? כאילו הייתי כלבה. מלך צועק, פותח פה גדול. ראינו כמוך להעביר את המלך. גדר מאוד קטן ומאוד רך ולא נוקשה. אז פותח פה. סליחה גניה, ואולי את מוכנה להעביר את המלך. את המלך? רך וקטן ולא נוקשה ובצקי, זה מה זה? את המלך גניה, את המלך. את המלך? מה את המלך הוא אומר לי? וכל זה שמזדקף. אבל מתי בכלל יזדקף לו? חודש אחרי החתונה כבר לא יזדקף לו. אז גניה הוא אומר, שבמשך השנים הוא פשוט לא יכול, את זה הוא לא אומר. אבל אולי אפשר להעביר, זה כן, את זה הוא אומר. סליחה גניה, הוא אומר. כל הנשים שם מפעם צוחקות אומרות, אין שמה, זה מה שיש שם. ולא, גניה, אולי תעבירי לי. אנשים בכלל יודעים. לא! אנשים שומעים רק את המלך, כיף אתה להגיד את המלך. ומילא רך וקטן ולא נוקשה ולא מתנגב ואין שמה. אבל גם לא דקי בכלל. סליחה גניה, ואולי את מוכנה להעביר, מטפטף בתחתונים ומשאיר כל הזמן צהוב כמו תינוק, כי פשוט לא שולט. כי צוחק מועידות משטויות ולא יכול להתאפק. להעביר את המלך, מה? ואני צריכה לחבס. ואם הוא מצליח פעם 20 שנה להסתכף, שופך על המקום. את זה יודעים? לא יודעים. חושבים, גניה ואולי תעבירי לי, זה מה שחושבים. אבל המקום שופך כי תמיד צריך פיפי דחוף. כי צוחק מועידות משטויות כאילו כלום. כאילו לא, כאילו כן, כאילו סליחה גניה, את המלך. לא חייתי, לא נהניתי, לא סיפוק, לא אהבה, לא צהבה, לא גבר, לא אישיות, לא שותף, לא ידיד, לא דיאלוג, לא השכלה, לא הומור, לא כסף, לא הצלחה, לא כסף, לא מעמד, לא סגנון, לא צורה, גול אחד גדול. אני לא אוהב. לא ממש. גם אני לא ממש משהו. ואיכשהו, הכל לא כל כך ממשי. וכל החיים קצת. איך לומר, אתה חי נכון, אבל הממשות כאילו בורחת. אבל, שטות. היא כל הזמן רוצה ביחד. ביחד. אני אומר לה, אחרי החתונה, נשען יחד אחרי החתונה. הכל אחרי החתונה. והיא רוצה עכשיו, מקשקשת מילים כמו יחד, שלי, בשר אחד, נפש אחת, יחד, יחד. מהיום שאני מכיר אותה לא מפסיק לשמוע על יחד ועל איחוד. אמא אפשר שתישן יחד. למה לא התחשמלתי בגיל 5? נכנסתי לסריקות לשקע. הייתי מת עם עתיד פוטנציאלי מזהיר. וגם, הייתי ישני כבר 25 שנה ברציפות. הייתה יכולה לצווח יחד 1000 שנה. אני הייתי שקול בתרדמת עמוקה, יפה, נצחית, בעיקר לבד. אבל שטות. ותמיד הן גרות, הנקבות הבודדות,
בקומה רביעית בלי מעלית. ואתה, לך תטפס לך על ההימאליה, ספורטים שלי, ושוב תגלגל 4 קומות למטה, בלי ארוחת ערב או פיסת שוקולד, ובסוף, לך ספר לחברים שחזרת מבילוי. היא רצתה להתחתן, אז הסכמתי. היא עשתה הכנות, לא התנגדתי, אבל לגשת ולעשות את זה בסוף באמת לא עולה בדעתי. כשאמרתי לה לא, נו, ראיתם נבלה, זרקה. אני לא מבין את מי היא תיקח. במקרה הטוב תחפש לה שנה, שנתיים, מה שתגיע למישהו שיזכיר לה אותי, שדומה לי. ומי בכלל דומה לי? זה גברים, זה בני אדם, זה רגש, כולם הרי בהמות כאלה, רצים בגרביים מסריחות. לכל אחד סטיות מגוונות, אחד שותה קפה לא כמוני, השני מחליף תחתונים לא כמוני. ואיפה הרגישות? ואיפה הלבטים והצחוק והרגישות שלי? איפה עוד יהיה לבחורון פס כמוני? שבאמצע ההזדווגות עוצר כל פעם ושואל, מה הטעם? הוא ממשיך קצת ושוב פעם שואל, ולאיזו תכלית? וגומר ואוכל משהו. אין היום המודל הזה. לא, לא, היא שלי, שלי. המנובלת אולי בעצמה לא יודעת, אבל היא שלי. היא רק תתגלגל לה קצת על בטן של מישהו אחר, וההבדל מיד יצעק לשמיים. הנה, אני מספרת. הבוקר, אחר שקמנו, אוי, כמה שאני מתביישת. רוצה אלוהים שאני עומדת עם אצבע באף ומחטטת. בדיוק נכנס בר לפני שיוצא לעבודה. נכנס ממש כמו רוח, ורוצה לנשק. איפה? אוי, כמה שאני מתביישת. באצבע. לי לא נעים, אני לוקחת את היד מאחורי הגב, מגישה לו יפה פה, צוואר, כתף, חזה. הוא לא! מהחתונה רק אצבע. למה אצבע? למה אצבע? יש לו תוכניות. מה יכולתי לומר? ואז בא לי היקר על האצבע חיטוט מהאף. כמה שאני מתביישת. עוד לא שנתיים בחתונה וכבר לי חשב לאישה לא מעודנת. לא אמרתי כלום, בשבץ לא מוותר. אצבע, לא נתתי. מחויבת? קיצור חורבן. כל כך רגיש, כל כך עדין. מה הפלא אחרי שהם רגילים את השנתיים רק לטוב שבטוב. והלך מהבית וטריקה הדלת. שהוא משאיר בראש את חורבן בית שבט. ואני מה? בכיתי. כמובן שבכיתי. בכיתי ואכלתי את עצמי. אבל לכולם יש אף. לכולם באים בתקרה וחופרים. מה לעשות פופר? אני מספרת לו, אבל אוי, כמה שאני מתביישת. עוד שנתיים מהחתונה וכבר לי חשב לאישה לא מעודדת. איך יצאת לי בדיוק אתה? אני לא מבינה. יש המון ומכולם אתה. ולמה? למה לא מישהו אחר? למה שמן עם אוזן מקופלת ולא רזה עם סנטרון מחודד? נורא מוזר ודי טיפשי. יצא לך לפגוש במקרה באיזה מסיבה את חרופצל. כבר קיבלת את חרופצל. וכבר כל חייך עומדים בסימן חרופצל, וכבר את לא קולטת איך יש חיים בלי חרופצל, וחרופצל זה את ואת זה חרופצל. אבל אם היה ניגש אלייך במקרה באותה מסיבה, רגע לפני חרופצל, איזה גרופצל. כבר נכנסים חייך למסלול גרופצל, וכבר את אוהבת את גרופצל, ומתחתנת עם גרופצל, ולדת ילדים לגרופצל, ואוכלת ונושמת גרופצל, ומהבוקר ועד הלילה גרופצל וגרופצל. וכשימות לך הגרופצל, תבכי ותבכי ולא תצליחי להבין איך היו פעם חיים בלי גרופצל.
בה בשעה שבמקום קרופצל, אם לא יש שם חופצל, את תאכלי גם ותצחקי. ואפילו לא תדעי שהיה פעם חופצל ועכשיו אין חופצל. כי מה לך ולחופצל? אבל אם באותה מידה הרי, יכולה להיות הפוך. שתבכי על חופצל, תצחקי על גרופצל. וממה הכל נובע? מככה. סתם. זה גורל, זה אידיוטיזם. ולמה אתה לא יכול להביא בדרך הביתה עוגה? אתה יודע שאני אוהבת הפתעות. יכולת בקלות להיכנס למיטה עם 2 עוגות שוקולד. לא מזיק לאנושות. גם כן, עניין. מביא את עצמו בלבד, חושב הנקבה תצהל. מה יש לנקבה להיות מאושרת? תסביר לי. הנקבה לא רואה מה יש מולה? יש עם אף ובטן. גם כן, עניין. אני מסתכלת לך בקרוב לתוך העיניים. לא את הבעת עין, אלא את החומר ממנו העין עשויה. משהו כמו... משהו כמו... משהו כמו... ג'לי בצבע החוב. מדוזה תינוקת? 2 גולות של רגל כרושה. אז אני שואלת את עצמי, מה אתה? בן אדם? או מכונת בן אדם? בן אדם הרי. דג מפותח. קופסה סינית. אתה יודע שיש לך פיקחות של טיפש? שאתה כולך יבלת שלי? אין לי מושג למה אני לא מורידה אותך. לפני שהתחיל הסרט. וכן, אני צריך שוב. אני לא יודע מה זה, תמיד בחורש. בעצם, גם בקיץ. השד יודע מה זה. הפוסטטה של פוכית. אולי שניהם. באמת, אולי שניהם. על זה עוד לא חשבתי. ואולי 4. הפוסטטה של פוכית והכליות. תספרי לך תכנה איזה משהו מצחיק. מה עשיתי? הגיבור בורח על אופנוע, אחר כך על מכונית, אונייה, שעבורון. ממש נפלא. באמת? קראתי במאמר בטוח שזה הקטע הכי טוב בסרט. ודווקא בקטע הזה תצא לשירותים. דווקא בקטע הזה? דווקא בקטע הזה? זה היה באמת תלחל כמה. גם הסתרתי. במקום לראות את הקטע הכי טוב בסרט, ראיתי בקיר המתנה, את השטל שלי ושלו של אחרים. ומרוב חיפזון סגרתי את החנות לפני שהתרוקן לגמרי. אבל של פוכית אי אפשר לרמות. וככה נהייתי שוב פעם לפתוח את החנות, שוב פעם לטפל קצת, שוב פעם לנהל, וככה יצא שבזבזתי זמן חשוב. מרוב מחשבה לצדים אני תמיד מפסיד אותו. אני רוצה לומר לך עוד משהו, בזמן שהיית בשירותים, הכרתי כאן מישהו, והתאהבנו. בכלל לא מכיר. שמי קונסטנטין. שמו קונסטנטין, אנחנו רוצים להיות יחד, ואתם משותפים יחד. מה? כל שאלה מסתרת בשלחתי השירותים? כן, אני אוהבת אותו והוא אותי. יש לנו הרבה דין משותף.
איזה מאסטר באוניברסיטה. הוא אגב איש שיחה מעניין בצורה בלתי רגילה. כן. לא מבין כלום. יצאתי רגע לשירותים. אני מאחלת לך הצלחה בחיים וכל טוב, ואני נורא מקווה שתהיה לך החלמה מוצלחת מהפרוסטטה, השלפוחית, הכליות וגם הדברים האחרים שלא הזכרת. יצאתי רגע לשירותים. וכשהיית שם, עברה בחורה שהייתה פעם אהבת חייך אבל לא עסקת אותה, אתה זוכר? בדיוק. איפה היא? היא יצאה מהקולנוע לאחר שיצאת. בדיוק כשאני יצאתי? כן. ממש טרפה מפעם, ממש היית קולנוע. ממילא לא הייתי מקבל אותה. להפך, היא ניגשה אליי ושאלה אותי לאן נעלמת. אמרתי לה שאתה בשירותים, והיא אמרה שנורא חבל. הרגישה פתאום שעבר אותך מאוד כל השנים האלה, ואתה יודע. לאיזה כמו יצא? זהו, שהיא לא יכולה לחכות. היא הייתה צריכה לתפוס מונית לשדה התעופה, כי מחכים לצילומי סרט ענק באוסטרליה. אוסטרליה? קצה אוסטרליה. יש לי ליבת כסף פה מצלצל לאוסטרליה. קצה אוסטרליה. זהו, שמיד אחריה עבר פה גם המפיק שרצה לקנות לך את התסריט שלך. אתה זוכר? גם הוא? כן, מיד אחריה גם הוא צץ. היה מוכן לשלם במקום $200,000 פלוס אחוזים, אבל בגלל שלא היית, והוא היה מוכרח לרוץ, אז הוא רץ אחריה לאותה מונית, כי הוא המפיק של הסרט שהיה באוסטרליה, והם לא יכלו להרשות לעצמם להטיל לו במטוס. וככה יצאתי גם $200,000 שבהם חשבתי לטוס אחריה לאוסטרליה? כן, אבל לשם מה? אמרת שהיא אמרה שאתה מאוהבת בי. כן, רק שהיא לא יכלה לחכות, והיא אמרה לי גם שאם אתה נשאר פה בשירותים, אז... כן, היא אמרה שנמאס לה לחכות, והיא אמרה גם שאם היא לא מתפסת אותך במקום, היא תענה להפטרות של המפיק, כי גם הוא אהב בה. והוא אמר לי שהוא מתכנן להציע נישואים כבר במונית, והיא אמרה לי כבר מקודם שאם היא לא תופסת אותך פה והוא מציע נישואים, היא תענה לו מיד. ככה שכעת הם אנשים מאורסים במונית בדרך לאוסטרליה. אוסטרליה? אוסטרליה. היה עוד משהו? אף אחד. מרגע שנכנסת הכל שקט. שב בבקשה. רע מאוד. בבקשה. זה להחזיק מעמד. אשתך מתה. סטלה. למה אתה בוכה? אשתך מתה. כן, כן, ככה. לא זז לנו בשמש. זה מה שעושה את זה. אני יכול להבין אותך. אני לא הכרתי אותה בכלל. אני מצאתי אותה לצד הכביש, והבאתי אותה לכאן לפי תעודות שמצאתי בענק שלה. נסה לשתות מעצמך, הסיפור שלך מביא אותי כמעט עד דמעות. אז ככה, המכונית. כן. שלך? כן. איזה פירמה? כמה צילינדרים? 8. אשתך מונחת אצלי במכונית. זו צריכה להיות ככה מכונית די רחבה. מצאתי את אשתך מתה לצד הכביש. ומכיוון שאין בתי חולים באזור, אני הבאתי אותה לכאן במכונית שלי. בפורד. כן. מהלכים אוטומטיים? רקידים. כמה כוח סוס? 18. אתה רוצה שאני את אשתך לכאן? מה רוצה לעשות פה? אמרת שהיא מתה. אתה היית בעלה, לא? כן. אז קח אותה. קח אותה אתה. לא שלי. אתה מצאת אותה. אתה היית בעלה. מי ביקש ממך להרים אילוץ? היא לא נופפה עליך ביד לעזוב ולקחת אותה, נכון? היא הייתה מתה! אתה רואה? מה קרה? אשתך מתה! זו שוב אתה מחמם לי יצרות ישנות. לא זזת, לא אתה נושמת. עושה לי? אני לא יודעת מה לעשות לך. אתה עוד צעיר. כל בתי החולים עוד לפניך. יש לי חלקם מנסות לעודד אותך. אבל החיים מוכרחים להמשיך ללכת. ללכת לאט. לשם! אתה מוכרח להתגבר.
תודה, אתם מאוד אנושי כלפיי. אז מה אני יכולה להגיד בנסיבות כאלה? תשתדל בכל זאת להשגיח על הריקוד שאתה גורר אותה החוצה. תשתדל. לילה טוב וסליחה על ההפרעה. העונג כולו היה שלי. סטיין אליי! אכלתי מתוך תיאבון, 10 מתוך ציפייה ומתח, ועוד 5 מהתרגשות. ועכשיו אני מלאת אנרגיה. כולם רוקדים ואני מחכה. פעם אני מוכרחה, אבל המאמץ מחרר אותי. די, לא. די. עליי להיות רגועה. והדקות חולפות, ואני לא נעשית צעירה מדקה לדקה. עוד דקה עברה. די. פעם אני מוכרחה. לסדר את השערות, לנגב את הפנים. אל תשטוף אותי. בבקשה, לא. הוא לא עוצר. מהרגע שנכנסת אליו, את הולכת עד יום מותך. עוצר אותי מתוך הזמן. איך אני נראית? 35 סנדוויצ'ים זועקים מתוך בשרי! די. הפעם אני מוכרחה! אני מחכה בתחנת אוטובוס. נכון, אני מחכה לאוטובוס 45. אבל בנוסף לכך, אני גם מחכה באופן כללי יותר לדעת מה אמות. ואם לזקן. ועם אילו דברים מבקשת בחיי.
שהגיע. אני יודעת שגם המוות הגיע פעם. אני מאוד מקווה שאוטובוס 45 יגיע לפני המוות, ושיוכל לחכות בחיי לא עוד באוטובוסים 45 לפני שהגיע המוות הגואל ויגאל אותי מאסורי ההמתנה היומיומית המטונפת לאוטובוס 45. כל בוקר אני משתינה כ10,000 תאי מוח שלי שמתו והתפרקו למחזור הדם. יש לי כבר המון עשרות אלפי תאי מוח כאלה. אני מאוד מקווה להזדקן ולהשתין עוד הרבה שנים 10,000 תאי מוח כל בוקר. בנוסף לציפייה לאוטובוס 45 ולמוות, אני גם מצפה לראות את ביתי במוצאי שבת, שגם פנימה משתינה זה זמן רב ותנהל את 10,000 תאי המוח שלה, סיפור אחריי. כשאני אומרת שאני מחכה לראות את ביתי, אינני מתכוונת לאף שלה. גם לא לשיניה כמובן, ולא לאוזניה, לשערה ולצווארה, לגופה ולקולה. לקולה אני אלרגית במיוחד. מובן שאינני מחכה טוב לשמוע מה יש לי להגיד לי. גם לא אומרת לי כלום. בלראות את ביתי יום פלא, הכוונה שיהיה זה משהו מוכר ולא מסוכן שזז לי מול העיניים. ואינו בעלי, ואינו טלוויזיה, וממש פולט כמה פעמים אימא, אוכל ומשתין, ועד שפונים כה וכה משהו מסתלק. הרגנו ערב. אני מאוד מסוכנת לדעת כמה מבקשים לצות לעזור לביתי יום פלא לפני שאמות, או אגמור להשתין את המוח שלי. בינתיים, אני מחכה לאוטובוס 45 שיבוא כבר, ויקצר את הזמן שאני לא יודעת מה לעשות עם עצמי בתחנה, ויעריך את הזמן שאני לא יודעת מה לעשות עם עצמי בבית. אני רואה שאוטובוס 45 מגיע. אני מוחקת מחיי ציפייה קטנה לאוטובוס 45 ועולה לה בציפייה למוות. לביתי יום פלא במוצאי שבת, ולתחרות של השבוע הבא בין השתנת המוח באוטובוס 45. אני מעריכה מאוד את תקינותך ויושרך, ואני רוצה לומר לך שאני די עוסקת בעניינים האלה. ותדע לך שהסימן היחיד והאמיתי לתזונה נכונה הוא שאחרי היציאה אתה לא צריך בכלל תסלח לי לנגב את תסלח לי רקטום. גם זו סברה, לא צריכים בכלל תסלח לי לנגב את תסלח לי רקטום. כי הם אוכלים נכון, או לא אוכלים כל הסדר שאנחנו בונים. ולכן תסלח לי קקי שלנו, נכון. אין לו תסלח לי ריח כמו לתסלח לי קקי שלנו. קח למשל את התסלח לי קקי של תינוק. כשהוא עוד יונק, אין לו כמעט תסלח לי ריח. אבל אחרי שהוא מתחיל לאכול סוכר וממתקים ובשר, אתה מריח את התסלח לי קקי שלו ומתעלף. ואני אישית חותרת להגיע לתסלח לי יציאה הגדולה של הבוקר, בלי להצטרך בכלל לנגב את התסלח לי רקטום. לא לפני התסלח לי ולא אחרי התסלח לי. לא מוצק ולא רך. תסלח לי הוא מדיום. יוצא מיד בלי בעיות. אפשר לאחר התסלח לי הקטן. למרות שאין כמובן כל קשר בין התסלח לי הגדול לתסלח לי הקטן. אם מצליח, ולזה אני חותרת, להגיע לתסלח לי הקטון של הבוקר, בלי להצטרך שום נייר לתסלח לי. אז זה די ששריר התסלח לי עובד נכון. וזה הרי המפתח לבריאות, מפני שהתסלח לי הזה נחשב לפתח הכי חשוב בגופנו לניקוי הגוף ואריכות ימים. אתה בחור הגון וגלוי, ותענוג לשוחח איתך זה הכל, אבל בוא נפרד בידידות. אוי, אני צריכה, וכשאני צריכה אני מוכרחה. בדיוק כשאני כל כך צריכה. השרוכים התפתלו לי ואני
עוד יותר נותן לי את העתיד. כי הוא אמר לי, אשב, תעשה כזה קקה, אני ממש אתרקד מכל הקקה שלי, אני ארזה בבת אחת, ותהיה לי גזרה נפלאה, ואני אשאר סוף סוף רק אני בעצמי. מעניין באמת לדעת סוף סוף מי אני. אני רק פוחדת שלא יישאר הרבה. אני מאוד מקווה שאני לא 99% קקה. זה יהיה נורא, בגלל שאני בקקה, ירד גם התחת עצמו, והשדיים, והפנים והעיניים, ובסוף יצא עם מישהו שגדול גם המוח עצמו. נו, אני עושה, ועושה, ולא יורד ממני שום דבר חשוב באמת. המוח נשאר יציב, האינטליגנציה במקום, וגם הישבן אני לא רואה שירד שום דבר חשוב באמת. מה שחשוב נשאר, ורק הקקה יצא, כי הוא פויה, והוא מסריח, ופויה, ועכשיו הוא יאלץ לקבל עונש בגלל שהוא קקה. הוא לא יהיה אצלי יותר בבטן, הוא הולך לבית הכיסא, ומשם לביוב ומשם לים. אין יותר קקה שכמוך. פרנבכט שעוזבת אותך לעולמים, והולכת למאהב המקסיקני שלה, חומבטוחס. רגע, אתה בוכה? טוב מאוד! כמה פעמים אני הזהרתי אותך לא להיות קקה, כי אני לא אוהבת קקות, אני אוהבת מוצקים, אבל אתה רך ומסריח ומגעיל. ואל תחשוב שאלך לך עם מישהי אחרת, כי אני כבר פרסמתי בכל העולם שאתה הקקה שלי. טוב לך? עכשיו אתה כבר מתחרט? מאוחר מדי! פרנבכט שלא סלחת, פרנבכט שעשתה וזהו. הנה, עכשיו אני אנדנד ממך את התחת שלי, שתראה מאיפה יצאת ומה אתה מפסיד ומה חומבטוחס מרוויח. פרנבכט שואלת לחומבטוחס וקקה יורד למצולות. סליחה, הייתי רוצה לספר לכם כיצד הכרתי את בעלי. זה היה בהצגת מלכת אמבטיה בתיאטרון הקאמרי. ממש לכלוך וזרמה. אף על פי שבאתי לבדי, בחלק השני לא יכולתי להתאפק יותר וצעקתי. למעשה זה לא הייתי אני. כל העובדים השכולים, כל האלמנות, כל החללים והנכים, הם היו אלה שצעקו מתוך גרוני. זו הייתה הפעם הראשונה שלא יכולתי לשתות בעצמי בהצגת תיאטרון. שאגתי כמו לביאה שכולה. מפני שכאב לי השקר שבדבר. אף מילה בהצגה הזאת אין אמת. מפני שהחיים שלנו כאן, בארץ הזאת, הם לא קקה ופיפי כפי שניסו להראות לי על הבמה. אני חושבת שבאמת צריך להיות עיוור או מנוול בשביל להפוך את כל היקר לנו לקקה ופיפי. אפשר להבין שיש לזה מחזאי אובססיה. נחוץ לשחק בקקה ופיפי. בבקשה, איש לא מפריע לנו לעשות את זה בבית. אני, כקהל, לא מוכנה לבוא לתיאטרון המוחזק בכספי ולמצוא את הבמה טובת בקקה ופיפי. כפי שהזכרת. זה היה בחלק השני, לקראת הסוף. זה כבר עבר כל גבול. הקקה והפיפי, הקקה והפיפי, ושוב הקקה והפיפי. אני זוכרת שצעקתי, ופתאום קפצתי ממקומי. רצתי לעבר אחד המיקרופונים, כופפתי אותו וצמחתי לתוכו. זוהי תינופת! הרי זה קקה ופיפי וקקה ופיפי וקקה! שמעתי כמו בחלום. קולות של אנשים אחרים מצטרפים לצעקות שלהם. הרי זה קקה ופיפי! איש אחד נמוך עם פנים אדומות רץ לעבר הבמה כדי לנתק את חוטי החשמל. וכששמעתי בתוך כל הרעש הזה צועקת קקה! הוא מסתכל לעברי והמשיך אחריי. פיפי. זו הייתה למעשה ההיכרות הראשונית. בינתיים הופסקה גם נדלק האור בעולם, אבל אנחנו, הקהל, לא רצינו להפסיק את המחאה. המשכנו לקרוא! קקה! פיפי! וכשהוציאו אותנו החוצה, התגודדנו מול פתח התיאטרון ולא הפסקנו אפילו לרגע. קקה! פיפי! קקה! כ3 או 4 שעות. עד כדי כך קוממה אותנו החלאה הזאת. בסביבות 2 בלילה התפזר הקהל. והאיש הנמוך עם הפנים האדומות שנשאר צועק ביחד איתי, קקה ופיפי, דיברתי. כל הדרך הייתי עדיין דהימה. הלכתי וממדתי, כי לא אני מסרבת להאמין. קקה ופיפי? קקה ופיפי? כשהגענו אליי הביתה רציתי להיפרד. אך הוא ביקש לעלות לרגע לעשות פיפי. הסכמתי. הוא עשה גם קקה. יצא מבית הכיסא ואמר, עשיתי קקה ופיפי. נשארנו ערים עד הבוקר. ככה הכרתי את בעלי.
גידי. גידי, מה דעתך על עמדתנו מבחינת יחסינו באזור מבחינת יחסינו עם הערבים? האמת היא שאני חושב בכל אופן, אני לא חושב אני חושב שאם נניח, בכל אופן, דעתי על כל פנים שבסדר. אולי אתה מוכן להסביר את עצמך? אין לי הסברים נוסף. אני גם לא רואה מה יש פה להסביר אם אנחנו אומרים צריך... שמך? שמי דובה, ואני חושבת שגידי צודק בהחלט. זאת אומרת, גם לי ישנה הרגשה אני לא יודעת, אבל ישנה אצלי הרגשה אולי אני טועה. בכל אופן, אני לא חושבת שלא קיימת אצלנו הרגשה. וזאת דעתי על כל פנים. ואני לא חושבת זאת אומרת, הזמן... אני לא יודעת, אבל הזמן... ואני לא רואה שום סיבה. זאת אומרת, כל סיבה שהיא... אני לא יודעת. אולי... אני לא חושבת אני חושבת שגידי חושב. נימוקים נוספים? אני לא יודעת. אולי... אני חושבת שלמשל... טוב, ברור זאת אומרת... כן. שמך? בבקשה, נמרודה. שמי נמרודה, וקודם כל אני מזדהה בהחלט עם דברים של גידי ודובה. לצורך המיקרופון בבקשה. שמי נמרודה! וקודם כל אני מזדהה בהחלט עם דבריהם של גידי ודובה. אני לא חושבת שאפשר, זאת אומרת, אפשר, אבל אני לא חושבת, זו דעתי על חופנים. אני לא יודעת, אבל דובה הסכימה, ובצדק גמור אני חושבת את הזמן. ואני באמת חושבת שהזמן, זאת אומרת, הזמן עובר, זו דעתי על כל פנים. הזמן עובר, זו דעתי על כל פנים. ועל כל פנים, זו דעתי על כל פנים. אבל יש בי הרושם, ואני לא חושבת למישהו הזכות המוסרית לבוא ולומר שלא בסדר. בכל אופן, שמי נמרודה, אני מזדהה בהחלט עם דברים של גידי ודובה. זו דעתי על כל פנים. אז אני מבינה ששמך נמרודה. שמי נמרודה! שמך? חומי. מה דעתך, חומי? קודם כל אני רוצה להגיד שאני מזדהה לחלוטין עם דעתם של גידי, דובה ונמרודה. אני מסכים שבהחלט בסדר. מה הנימוקים שלך? אותם נימוקים, עם דגש על הזמן. אולי התפוחים. תפוחים? תפוחים? מה אתה מתכוון בתפוחים? חומי, אולי אתה מוכן להסביר לנו למה אתה מתכוון בתפוחים? חומי אוהב להתבטא בקיצור נמרץ. הוא לא אוהב לפרש את עצמו. הוא נותן לאחרים לפרש אותו. דור והפרשנות שלו. אני מבינה. אתה באת בגלל שדיברת על כך של ישראל. ואתה מוכן לתת את העדשה הזאת של ישראל? קצת קשה לתאר, זאת אומרת, לתאר במילים, אתה פשוט מרגיש, מרגיש מה? באמת קשה במילים, אתה מרגיש, מזדהה בהחלט עם דבריו של גידי. אני מחזירה את השידור לאולפן. וואו. אין כלום. אני לא יכולה
יש ירח, יש מילה חלב, יש 500 סוגי צפרדעים, יש פצצת אטום, ולצידה, חלק מהיקום, יש גם משורה חזותית עם כולם, ינקלה. ינקלה עד 120, חי 60 או 80 שנה. מעט מדי לטעמי. כשהוא מת, אני כבר מזמן מתה. אבל הוא ינקלה של אשתו דינלה, וילדיו מוישלה ושלוימלה. וכשיאנקלה מת, האם נוכל לקרוא לו ינקלה? ודאי שכן. מובילים אותו לקבורה בשם ינקלה, מפרסמים מודעת אבל וכתובת על מצבה בשם ינקלה. אבל הוא לא אותו ינקלה שהכרנו. יש לו פנים, לא שכל ורגש. הוא לא מגיב לשמו. גם פניו מתשתשים לאט לאט. כמה שנים עוד נוכל להמשיך לקרוא לו ינקלה? הוא נמחק. מיינקלה הוא הופך לנפטר עלה או למנוח לה, אחר כך לשדת לה. דומה יותר לתא אחד שהתפצל פעם בתוכי. אפילו פחות, כי הפעם אינו מוסיף תאים אלא מפחית תאים. כל הסביבה גוזלת ממנו. הצמחים, הרמסים, נעשה עפר עליהם. האם נוכל עוד לקרוא לו ינקלה? ודאי שלא. כי אין כלום, פירושו שאין כלום. ויינקלה נעשה מעתה לא כלום מלא. קשה לי להבין את זה. אחרי הצהריים שיחקנו טניס במשך שעה וחצי. אחר כך הלכנו לבית קפה, משם למועדון לילה. ועכשיו אני בדרך לבקר בהפתעת לילה את הוריי. מאיפה אני לוקחת כל כך הרבה רעננות? מה שנפלא אצלי הוא שבצד ההנאה הבלתי פוסקת אני מרגישה שאני גם מתקדמת ומתפתחת כל הזמן. אפילו עכשיו, כשאני הולכת ומפטפטת בקלילות, אני מרגישה שצומחים לי בחשאי כל מיני רעיונות פיזיקליים לראש. בלי להתאמץ, אני כל הזמן קולטת דברים, מעכלת אותם, מאבדת אותם. נפלא, נפלא איך שהכל פועל אצלי. מה שאני רואה, החיים כבר לא יודעים מה לעשות בשבילי. כאילו לא מספיק כל השפע שקיבלתי. אז הגורל מזמן לי באמצע הרחוב בלילה. מה? כי זה. אחרי שהתעייפתי. זה לא משגע? כי זה חנפן. מחכה במתינות שישב עליו. אבל הוא לא יזכה לזה, מפני שאני תופתעו לשמוע רעננה. יראה הגורל שהמאמצים הרבים שהוא עושה בשבילי לא משאירים עליי שום רושם. מה שלומך, גברת ויינוס? רואה שקיבלת קצת בטן. כן, קיבלתי בטן קטנה, מאמריקה. בן דודי שלח לי, בלי מכס. נו, ומה ככה? את יודעת, חיים. אוכלים קצת, שותים קצת, ישנים קצת, עושים קצת. את יודעת. שמעתי ישנים קצת. שמעתי נוחים קצת. שמעתי מחכים לנחת. קצת. כן. שמעתי שפוקס חיתנה את הבת. כן, בשבוע שעבר חיתנה. מה יש? כלום. תחתונה במזל טוב, שיזכו לה הרבה נחת. לא, פשוט אמרת חיתנה במין טון כזה, כאילו משהו שם לא היה בסדר. למה? הכל היה בסדר גמור. תחתונה במזל טוב, שיזכו לה הרבה נחת. גברת שטיפטר, את מסתירה ממני משהו? אני מסתירה? מה יש פה להסתיר? תחתונה במזל טוב, שיזכו לה הרבה נחת.
את יודעת שאותי אי אפשר לרמות. יש לי אוזן, תודה לאל. נו, ספרי לי, גברת שטיפטר, מה לא היה בסדר שם? הכל היה בסדר גמור. נו, ספרי לי, גברת שטיפטר. השפן הקטן. את צוחקת ממני, גברת שטיפטר? ספרי לי. הצטנן המסגר. רק לי. את יודעת שאת יכולה לסמוך עליי, שאני לא אגלה לאף אחד. נו, ספרי לי, גברת שטיפטר, אל תהיי כזאת. כזאת אני. זה לא יפה, באמת, אני כל כך מבקשת. כל כך לוחצת עליי שזה ממש לא נעים לי. כל מה שאני יכולה להגיד לכותב, הוא לרמוז לך ש... איפה היינו? לרמוז. רצית לרמוז לי. כן. כל מה שאני יכולה להגיד לכותב, הוא לרמוז לך ש... שלא הכל כמו מה שהוא נראה. בחתונה של פוקס? בכלל בחיים. כלומר? כלומר מה שאמרתי. ועכשיו אל תלחצי עליי. אני לא אוהבת שלוחצים עליי, אני אוהבת שנוח לי. גברת שטיפטר. מה? ספרי לי. גברת שטיפטר. מה? ספרי לי. גברת שטיפטר. מה? ספרי לי. אולי בכל זאת, אבל אני מוכרחה לדעת. מוכרחה. גברת שטיפטר. ספרי. גברת שטיפטר. ספרי. נו, ספרי. בבקשה, גברת שטיפטר, תספרי לי. נו, את לא צריכה אפילו לדבר. אני אשאל שאלות ואת רק תזיזי את הראש בכן ולא. מצא מי שיזיז את הראש. רק לי, לחנת סביינוס, לחברה הכי טובה שלך. שאני ואת, זה יותר משתי אחיות. זה כמו זוג ידיים. יד שטיפטר ויד סביינוס. חברה הכי טובה, אבל אדם צריך לדעת את מקומו. למה את מתכוונת, מקומו? אני מתכוונת לזה שאחד יודע מה קרה בחתונה של פוקס, ואחד לא יודע מה קרה בחתונה של פוקס. הכוונה היא שאחד יודע מה קרה בחתונה של פוקס, ואחד לא יודע מה קרה בחתונה של פוקס. והמסקנה היא שאחד יודע מה קרה בחתונה של פוקס, ואחד לא יודע מה קרה בחתונה של פוקס. בקיצור, גברת סביינוס, מה יש פה לדבר הרבה? אני יודעת מה קרה בחתונה של פוקס. לא יודעת מה קרה בחתונה של פוקס. ועכשיו, אם לא קשח, תנטרי פעמיים באוויר. אני לא להגיד לחזור פעמיים על ההוראות שלי. אבל גברת שטיפטר. גברת שטיפטר, שמעת מה אמרתי? ואם אני נטר? תספרי לי. נו, תגידי, אם אני נטר, תספרי לי. את לא צריכה אפילו לענות, רק תזיזי את הראש בכן ולא. תספרי לי. אני מנטרת, גברת שטיפטר, אבל אני מנטרת מתוך האמונה שקיימת בינינו הסכמה אילמת, שאחרי זה תספרי לי. תספרי לי. אני מנטרת. אוי. נטרתי, גברת שטיפטר, ספרי לי. נטרתי, גברת שטיפטר. אבל גברת סביינוס, בדיוק כשאני באה לספר לך מה קרה בחתונה, מה אכפת לי מהחתונה של פוקס? מה אכפת לי מפוקס? מי זה פוקס? לכי לעזאזל, את כל החתונה וכולכם ביחד. זה הכל. דורקים לך בפרצוף? הנה כאן, כף הרגל. עשה לי פתאום פצע. אני לא יודעת איך. והתחיל להתמלא מוגלה וכאב לי שאי אפשר לתאר. נו, הלכתי לרופא. הוא התחיל להוציא את המוגלה בסכין. אי אפשר לתאר את הכאב.
רק הצרה היא שהנרות עצמם עוזרים נגד הכאבים, אבל גורמים נזק לרקטום עצמו. וגם לעוד מקומות בגוף, לכבד, לכליות ומה לא. ככה שהייתי צריכה להפסיק עם הנרות ולעבור לזריקות. ומה תאמר על זה? שעשיתי מגלה עורק חסום בלב ובראש. הנה, כאן, תחת לסנטר, עורק חסום. חוץ מזה, יום אחד אני מגלה שיצא לי בלוטה בצנבר מתחת לסנטר. בהתחלה לא דאגתי, אבל אז ראיתי שבלילה הבלוטה מתנפחת ובבוקר יורדת. הלכתי לרופא והוא שלח אותי למיטה. לא ידעתי למה, אבל לפי השיחות של אלה שחיכו, חשד במשהו שלא נדע. כשנכנסתי לרופא וראיתי את המזרק הענק שהוא לוקח, אני חשבתי שאני מתעלפת. דקר אותי בבלוטה, הוציא ביופסיה. אבל התוצאות היו טובות. אבל כיוון שהבלוטה נפחה כל לילה, ככה שנבהלתי, ביקשתי מביתי שתיקח אותי לבית החולים. שם הרי יש לה פרוטקציה. ראה אותי שם רופא ואמר מיד לנתח. אבל למזלי היה שם רופא אחר, צעיר, שאמר לפני שמנתחים הוא רוצה לראות את הבלוטה כשהיא מתנפחת. אמרתי לו שזה קורה רק בלילה, הוא אמר אין דבר, אפילו ב-12 בלילה תתקשרי ואני אבוא מהבית. זה הגורל. עברה כבר חצי שנה. הבלוטה לא התנפחה יותר. ומה תאמר על זה? שבוקר אחד אני קמה, פוערת את הפה כמו תרנגול, ולא יוצא שום קול, ואני לא יכולה לנשום. רצתי לרופא והוא אמר שהדבר כזה הוא עוד לא שמע. הוא קרא שם לעוד רופא וגם הוא לא שמע. אז טלפנתי לרופא הצעיר שראה אותי בקשר לבלוטה, והוא דווקא כן שמע על זה. הוא אמר שזה דבר מוכר, זה יכול לקרות, אבל לא מתים מזה. ואם זה קורה, לגשת ולשתות מים, וזה תוך כמה שניות. אבל אין לך מושג כמה מביא שזה קורה. כמו תרנגול, אבל לא יכולה לנשום. טוב, אתה ממהר. פעם הבאה יש לי עוד הרבה. מה אני חיה? אני לא יודעת. אני אישה במהותי, והכל במקצועי. ועוד בבית החולים הכי גדול בארץ, מכניסה קתטרים על ימין ועל שמאל. נכנסת בבוקר למחלקה, בוקר טוב! קתטר לרוזנבוים, לשימלדור, קתטר לאכטנברוש. אין אצלי בלי קתטר. הכניסה לך פעם קתטר לפוצ'י פוצ'י? לא תאמין איזה עובי שיש. יש קתטרים כמו גזר, כזה עובי. וזה עוד לא סוף. לפעמים הקתטר עוד יותר עובי מהפוצ'י פוצ'י שלו ונכנס. רק שהפוצ'י פוצ'י גמיש מאחור יכול להתפתח. לא האמנתם שתהיה לכם כזאת גמישות. חשבתם להיות נוקשים איתנו. חשבתם שפוצ'י פוצ'י מפלדה, לא אצלי. וכמובן שתגובה רפלקסיבית של הפוצ'י פוצ'י לקתטר הצטמקות בלתי רצונית. מה שתסף פקק, ממציא אין. היא לא מוותרת. פוצ'י פוצ'י נעשה פקק, אבל הדודה מכניסה. הדודה לא תוותר. מה עוד רצית לדעת? אם כואב? ודאי! ודאי שכואב! וכמה שמתנגדים עוד יותר כואב. וכשמכניסים כואב, וכשמוציאים
אוהב. תלוי בפוצ'י פוצ'י. ובאידיוט שמסביב לפוצ'י פוצ'י. וואו. בזמן האחרון, השד יודע, תוקפים אותי מין כיסופים כאלה. געגועים לבית אבא שהיה ואיננו עוד. כשאני עובר ליד בית הכנסת, נעשה לי פתאום חם בבטן ורך. כאילו התחלק לי נטף שומן בבשת. ואפילו דמעונת מתוקה חמצמצה בקצה העין. ואני גם מתחיל לשאול את עצמי כל מיני שאלות כמו מי ברא את העולם? ואיך נברא? ומה קורה לאדם לאחר המוות? והאם מותר האדם מן הבהמה? והגורל היהודי? כל השאלות האלה של המדע, אין אף פעם תשובות אליהן. רק שאלות. שאלות, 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 שאלות. לשאול הם יודעים הסקרנים הקטנים. חטטנים, נברנים, קנטרנים, פקנים וספקנים, הססנים, שמאלנים, אמנים, חיינים, זונות, הומואים, פדרסטים, סיסים, פרסים, ערבים, חזירים, מניאקים, חריאטים, חארות, ג'ורות, ארסים, פרסים, סיסים, אשפיסטים, פשיסטים, קומוניסטים, סיפיליסטים, מזוכיסטים, זובינות, פישטה, מה אני? יהודי פשוט בכה. רוצה אחת ולתמיד מענה לספקות המנוקרים בי. רוצה קצת סדר בעולם וניקיון. תמונת עולם פשוטה, יפה, מובנית. למעלה, אלוקים. למטה, יהודים. באמצע בין שניהם, כיפה. כמו במגרש טניס. פה אתה, שם הוא, באמצע, רשת. הכל מסודר, ברור, נקי, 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 וטהור. חשוב, הטוהר. טהרת המשפחה. אישה יהודייה טהורה. זיווג יהודי טהור. כן, ילדים טהורים. צניעות, כשרות, אהבת ארץ ישראל. השכנה. שבת. נרות שבת. נרות שבת, התמונה הזאת, את צובדת את הלב. כל המשפחה סביב השולחן. פנים מפיקות זיו. על השולחן מפה לבנה. חלות מכוסות. נרות שבת דולקים. בחצר, אחמד. אנחנו קוראים לו, הוא נכנס. שבת שלום אחמד. קונצ'ה וסדון, בוא תתקרב אחמד. אלה נרות שבת. ראית פעם נרות שבת אחמד? שניים לופתים אותו מאחורה. אחד תופס את היד שלו, מצמיד אצבע אחת ללהבת הנר. ריח בשר חרוך. האצבע מתחילה להשחיר. אחמד מתחיל לזמר זמירות שבת. כולנו, כל המשפחה, כל הילדים, כל בני ישראל מצטרפים אליו. לך דודי, לקראת כלה, לקראת כלה, פני שבת, קקה, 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 כן, אלה הכיסופים לטוהר. תוקפים אותי בזמן האחרון.
בהצלחה.